Hi guys, I just want to thank you for always having me stay at your house, and I enjoy it very much, and I love cooking with you guys and having dinners and everything, and I just wanted to come clean and give you back the 50 shekels that I took from you. So can you make sure they get this? Yes, why not, why not. אז אמרתי לטל, אחי, אתם פשוט זוג מדהים, איזה יופי לראות אתכם. הוא אומר לי, כן, אתה לא מבין איזה מרגש. תוך שנה גג אנחנו מתחתנים. אמרתי לו, שנה? ואז הייתה את ההתערבות. יומיים לפני! יומיים. כששיבר אמר לי שהוא מתחתן עם גבריאלה, היינו בדיוק בתקופה קשה במשק, באמצע הקטיף, ולא ידענו איך נעבור את זה. האמת, במועצת השבט הבאה זה ברור כאילו שהוא וגבריאלה בברית. אני כאילו מחכה להדחה. טל היה ילד מאוד חמוד, נולד בדיוק בזמן, היה שקט וחייכן ואכל טוב. היה קצת עניין מביך, הוא נולד עם זנב, אבל זה לא כל כך הפריע לנו לאהוב אותו, וגם לא הפריע לו, לא בתנועת הנוער, לא בצבא. זה עזר לו להתגבר על מכשולים אחרים בחיים. היי, מה אתם עושים פה? מה העניינים? תגידי, את יכולה אולי לענות על כמה שאלות על שיבר וגבריאלה? שיבר וגבריאלה? למה, מה, הם הסתבכו? אבל לא אמרתם לי, אני רק כרגע התעוררתי, אז... טוב, בואו. אני לא הכנסתי שום דבר לפה. אני ממש צמאה, כאילו, ממש... לא יודעת, לא לעניין כל הדבר הזה שבאתם בלי להודיע. שיבר, יש הרבה דגים בים. אבל בת ים כמו גבריאלה, זה אין! אני לא יודע אם זה חוסר טקט לספר את זה, אבל גבריאלה תכלס, כל יום שישי מילתה אותו, והיא לא חשבה שהיא תזכה. מה קורה? אתה בסדר? אז הם הזמינו אותי לארוחת ערב. הלכתי, האמת היא היה ממש נחמד. הם אמרו לי תשתי ערק, שתיתי. ומאז האמת היא, נסיכות לא עוברת לי, ואפילו גדלה. עוד שנייה מגיע אמבולנס, עוד שנייה. אז אנחנו בניו יורק. אהלן. תמסור להם דש ממנו. ושיבר בדיוק חזר לעשן. אחרי שהוא הפסיק בפעם הראשונה, בחזרה של השן. חזרת? כן. שרון, יכולה להגיד למזל טוב לבד. לא, אני מתבייש. קופסה עולה $8. $8. אני לא יודע למה שיבר הפך להיות מורה. הוא היה אחלה של רכז. אני זוכר פעם אחת במטרו, את הבלוג שהוא הביא לקצ'קה, היה חבל על הזמן. וואו, איזה גג זה היה? לתוך הפרצוף שלו. In your face! He can really jump high. It was quite a block. From downtown! אתה בא, מכדרר בדרך לסל, פתאום שיבר הזה, משום מקום בא לך, בום, גג! זה בשבילך גבריאלה, מה שלימדת אותי. אז הוא לקחו הליכוד. באמצע הלילה אני ישן. פתאום שיחת טלפון ממספר חסום מאפריקה. אני קולט זאת גבריאלה, אומרת לי, ג'ו, אתה חייב לשמוע קטע. שיבר צד בשביל להינמר. לא האמנתי, אריה, ענק! There was a huge tiger. קח אותה לסרט, קח אותה למסעדה, למה לצוד נמר? אני ממש לא מבין בשביל מה הוא עושה את זה. בשביל מה הוא צריך לצוד בשביל הנמר? לא ברור לי לחלוטין. הוא היה ענק. She's a wonderful daughter. She bought this beautiful bracelet for me. Or maybe she stole it, I'm not sure, but I like it anyway. She was in the gang activity, deep in gang activities, but Tal saved her and I'm very grateful to him. And I heard that the cat, by the way, was huge. וואו, אני ממש הייתי רוצה שיצאו בשבילי טיגריס. הייתי בטוח שאני חולם. מה פתאום היא קוראת לי ג'ו? So Gab is actually a really good friend and an even better sister. I remember one time I was younger, I was feeling pretty bummed out, and that's when Gab came in. I could tell she had a lot going on because she smelled like alcohol and gunpowder. She was in a gang. Anyways, long story. But she did take the time to really cheer me up, and that's just Gab, you know? It's just the way she is. She had a lot of boyfriends. Gav really had a lot of boyfriends, and Tal really saved hers. That's good. That's what I'll say, okay. Yeah. What does it have to do with anything that she has a drinking problem? She just likes to have a few drinks.
Gavriella's a happy person. So what if she has a couple of drinks? You're saying she's an alcoholic. She's not an alcoholic. Gabriella is not an alcoholic. שמע איך זה נכנס לפלייליסט, אתה גאון אחי, אתה גאון. נידון גר לחשבון. אז תגידי, הוא התחיל איתה בסוף או שהיא התחילה איתו? No speak Hebrew, but after the tiger, she wanted to be his wife. What is the point of, do you want them to fight? Do you want them to divorce before they get married? They're nice people. They're a great couple. I don't know why you want me to tell all these lies. This is their wedding. You're ruining their wedding. Yeah, alright. It was a huge tiger. You know what? It was a giraffe. It was a green Indian giraffe. He carried it. It was 2 green Indian giraffes. And he carried them like this. It was an elephant. תגידי שאת המורה לתאילנדית, וכל הזמן הייתי מייעצת להם איך הוא יאהב אותו, איך להתחיל עם בחורה. טל וגבריאלה, אני לא מאמינה שאתם מתחתנים. המון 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 מזל טוב, עברנו כל כך הרבה ביחד, את כל הטיול עשינו ביחד, ועכשיו אתם מתחתנים לי. כל הארוחות שישי שעשינו, ואני מקווה שנמשיך לעשות אותם למרות שאתם מתחתנים. אני מאחלת לכם הצלחה, אושר, שגשוג והמון המון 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 אהבה. אוהבת אתכם. So, can we actually talk about something real for once? Something true? No tigers, no alcohol issues, nothing like that? Can we have some pretty pictures? Yeah? Sugar.